היי, האם קרה לכם שנכנסתם לתפקיד חדש בנס ולא היה לכם מושג מאיפה להתחיל? לא היה לכם איזושהי תוכנית הדרכה מסודרת? האם קרה לכם שהייתם אמורים להסתמך על עובדים אחרים, אנשים אחרים, על מנת לאסוף את המידע הזה וגם אז לא תמיד קיבלתם תשובות נכונות? האם קרה לכם שגם אחרי חודש וגם עכשיו, אחרי שנים שאתם ממלאים את תפקידכם, יש לכם תחושה שאתם עדיין לא משתמשים באופן מקסימלי בכל המערכות בנס ועדיין נעזרים באנשים אחרים שיביאו לכם את המידע הזה במקום להשתמש באופן מיידי ובאופן זמין במערכות האלה? האם קרה לכם שהשקעתם את כל זמנכם על מנת להכשיר עובד בנס ובסופו של דבר תוך זמן קצר הוא עזב את החברה וגיליתם שבזבזתם את זמנכם היקר? אם עניתם לאחד מהמצבים האלה באופן חיובי, אני מזמינה אתכם להקשיב לדברים שלי כעת. לי קוראים קרן שחר, אני באה מתחום ההדרכה ומתחום ניהול הידע בנס, וברשותי יוזמה שחשבתי עליה הרבה זמן, ואני רוצה להציג אותה בפניכם. מדובר כאן בהקמת מרכז ידע לעובדים חדשים ועובדים קיימים בנס. המרכז הזה אמור לתת מענה לכל עובד בנס, על מנת לבצע את תפקידו באופן הטוב ביותר, על הצד הטוב ביותר, שהוא כולל חומרי הדרכה זמינים, קצרים, נעימים, כולל סרטונים, בהתאם לתפקיד שלו ובהתאם לתפקיד, לפרויקט אליו הוא נכנס. בקטע הבא, ברצוני להדגים לכם את הרעיון. שם היוזמה זה Maximum Knowledge, Maximum Performance, ואשמח לקבל את תגובותיכם. תודה.